גוד גולד, באתם בהרכב מלא מקצרין. מקצרין, כן. וואו, תספרו לנו למה ואיך היה. לנו זה זכות גדולה להגיע לכאן. איך היה, מרגש מאוד. אנחנו משתדלים להגיע כל רגל. עכשיו הגענו לכבוד הבת מצווה של הבת הגדולה. מקווים, בעזרת השם, שהמקום הזה יתגלה קדושתו לכולם. אם היו כולם יודעים מה קורה פה וכמה שהמקום הזה הוא חיות לכל עם ישראל, היו כבר רצים לפה, רצים. אז בעזרת השם שנזכה, הקדוש ברוך הוא עושה לנו את זה בהדרגה, אבל הכל לטובתנו. אז מרמת הגולן ככה באים? כן, כן, נסיעה של שעתיים וחצי. עם התארגנות, אבל שווה, שווה. עם כל הילדים? עם כל הילדים. איזה כיף. ברככם השם מציון, הרבה בטוב ירושלים. אמן, אמן, שכוח גדול. הרבה בונים עליך שלום ישראל. והכל הספקתם לטבול, והכל. ברוך השם, כן. כל הכבוד. שריכם ישראל. טוב.